שמעתם פעם על המושג הזה למדבב צדיקים? כן, יש מסורת כזו ביהדות שיש למדבב צדיקים בכל דור, 36 צדיקים בכל דור שעליהם עומד העולם. כן, הם משכינים שלום בעולם, בלעדיהם העולם לא עומד. כן, זה מסורת שחוזרת לתלמוד. אני חושב שבפרשת פנחס אנחנו פוגשים את הלמדבבניק, את הצדיק הנסתר הראשון שלנו. כולנו מכירים את מה שקורה, נכון? פרשה קודמת, בלק ובלעם מנסים לקלל אותנו, זה לא מצליח. הם עושים את הדבר הבא, מביאים נשים מפתות וזה מצליח. בני ישראל לאט לאט מתים במגפה, כן? כי שוכבים עם נשים מדייניות שאז גורמים להם לעשות עבודה זרה, שמתעצבן 24,000 ממיתים אותם. עכשיו מכירים את הסיפור פנחס, כן? בן אדם בא משום מקום, רואה שכולם שוכבים עם כולם ואף אחד לא עושה מעשה. הוא זועק לשמיים, איך אף אחד לא עושה משהו לתקן? הוא לוקח רומח, כן? נכנס לתוך המחנה של שבט שמעון, מגיע לנסיך שלהם, תופס אותו בשעת מעשה עם המדיינית, והורג את שניהם עם הרומח. עכשיו, אני תמיד לא יודע מה איתכם, וכתוצאה השם אומר לו, בריתי שלום. מה השם נותן לו? שלום. מה זה אומר שהשם נותן לו שלום? תן לו, כן, יש לו מסורת שכשהשם אוהב אנשים, הוא נותן להם זרע, כן, הרבה מאוד משפחה לדורות, נותן להם נחלה. מה זה הוא נותן לו שלום? מה המשמעות? עכשיו, אני לא יודע מה איתכם. אני תמיד גדלתי, חינכו אותי להבין שמה היה הגדולה של פנחס, שכולם ידעו שיש משהו לא בסדר שקורה, שכולם שוכבים עם מדייניות וכתוצאה עושים עבודה זרה, אבל אף אחד לא נעים לעשות משהו. ולכן פנחס זה שקם, הרג, ולכן הוא צדיק, כן, לכן הוא באמת גיבור. אבל כשקוראים את התלמוד על הסיפור, מה באמת קרה כאן, פתאום מבינים שזה הרבה יותר מסובך מזה. זה לא היה המצב כאן. המצב כאן לא היה שכולם ידעו מה צריך לעשות, התביישו ורק פנחס קם. לא. זה לא עושה אותך צדיק. לאף אחד לא היה מושג מה צריך לעשות, כולל משה, ופנחס עשה משהו כי הרגיש את זה בתוכו. ועל זה אתה מקבל שלום, ותכף תבין מה זה אומר כשהשם אומר לו, אני נותן לך שלום. אז הגמרא מספרת שתבינו את ההלכה של המעשה. כן, אז יש מישהו משבט שמעון הנסיך, שוכב עם אישה ממדיין, פנחס בא עם רומח והורג אותה. עכשיו, קבלו קטע. לפי ההלכה היהודית, אם המעשה היה נגמר, בדיוק סיימו לעשות את מה שהם עושים, ואז פנחס מכניס את הרומח, צריך עכשיו להרוג את פנחס. כי אסור לך לקחת את החוק לידיים, אלא רק בשעת מעשה החטא. כלומר, זה שבריר של שנייה. השמעוני מסיים, הורגים את פנחס. לא רק זה. אם הנסיך השמעוני היה שם לב שפנחס מגיע, מסתובב, על פי הלכה מותר לו להרוג את פנחס, כי יש דין רודף. כשמישהו בא להרוג אותך, הקם להרוג לך, השכם לא הורגו. זה self defense, כן? אתה יכול להגן על עצמך. כלומר, פנחס הכניס את עצמו למצב לא פשוט בעליל שהלכתית לא ברור מה לעשות. עד כדי כך, שלפי המדרש, פנחס אפילו בא למשה ואומר לו, חביבי, תראה מה קורה, לא צריך להרוג אותו? אפילו משה לא יכול לתת לו תשובה חד משמעית, הוא אומר לו משהו בסגנון של שמי שפתח את המעטפה יקרא ויבצע את הפעולות. מה זה אומר? לא רק זה. פנחס נכנס לתוך לב ליבה של שבט שמעון, הוא משבט לוי. כולם שם מסכימים ממה שקורה. הוא הורג את המנהיג שלהם. הוא עוד שנייה הולכים להרוג אותו. זה בן אדם עם... זה גיבור. הוא מרגיש, אין הלכה כתובה, הוא מרגיש, זה מה שצריך לעשות, הוא עושה את זה. זה בן אדם שהשם נותן לו שלום. לא רק זה, אגב, לפי עוד מדרש, זה שהוא ויפלל להשם, אומר שלא רק שהוא הולך עם מה שהוא חושב, הוא גם מתווכח עם השם. ויפלל זה התווכח, הוא מתווכח עם השם ואומר לו, מה אתה הורג פה 24,000? תפסיק את זה כבר. מלאך המוות מסופר, מתעצבן על פנחס שהוא רב עם השם, על זה שהוא מביא מגפה, על זה שכמה שוכבים עם כמה מדיניות, ומלאך המוות רוצה להרוג את פנחס, ואז השם אומר לו, הוא, אני נותן לו ברית שלום. אז מה זה הברית שלום הזה שמקבל פנחס? כל הפרשה הזאת זה על שמות של בני אדם. לא משנה איך תקראו את זה, זה על שם של אדם, ומצד אחד עם מה אנחנו מולדים, ומצד שני איך אנחנו לומדים להתנהג עם הזמן. Nature and nurture. שימו לב שכשהשם נותן לפנחס את השלום, חבוי בתוך המילה שלום, בתוך השין והמם, שזה שמו של אדם, הפוטנציאל להיות למדבבניק. הפוטנציאל להיות אחד מ-36 צדיקים נסתרים בהתאם להתנהגות, ודווקא מי שיודע להתנהג בנסיבות שאין לך ספר כללים איך להתנהג ואתה יודע מה צריך לעשות, אז השם ייתן לו, אתה למדבבניק, אתה מאלה שעליהם העולם עומד, רק עליכם. אם תרצו, אולי אפילו פנחס הוא הלמדבבניק,
אחד מ-36 צדיקים נסתרים הראשונים עד שהוא נתגלה בפרשה הזאת, מחשבות על פרשת פנחס, שבת שלום.